אהלן חברים, ברוכים הבאים לסיור הווירטואלי הקצר על הג'ילי גיאומטרי C460 פרו שלי. רוצה להראות מה יש לי, מה הוספתי. עברה בדיוק שנה מאז שקיבלתי את הרכב ואני רוצה להביע את דעתי. דבר ראשון, סוף סוף מצאתי כיסוי נורמלי. אגב, כל הכישורים יהיו בקומנט הראשון, הכישורים הרלוונטיים למה שיש לי, ומי שרוצה להזמין התקנה של מערכת, תוכלו לפנות אליי ואני אוכל לעזור לכם בשמחה רבה. אז ככה, יש לי את הכיסוי הגה שהוא באמת פצצה. האוטו עד כה עבר 23,000 קילומטר. בדרך כלל אני נוסע עם רכבים יותר, פשוט לאחרונה עברתי התקף לב ואני נוסע הרבה פחות. אז יש לי את השטיח כיסוי של הדשבורד, יש כל מיני סוגים. כמובן שטיחים של סאסה. אגב, מי שרוצה לקנות אותם בהנחה, מקישים במעמד קנייה קופון EVG סאסה, ואתם יכולים לזכות, ואתם לא יכולים, אתם זוכים ב-15% הנחה במעמד קנייה. עכשיו ככה, המתן האלחוטי שיש לנו כאן נורא חלש, אז אני הוספתי את הצעצוע הזה. מקסייף, זה גוגל פיקסל 7 פרו. בואו נראה, בואו בבקשה, טעינה החלה, הכל טוב, הכל עובד. הלאה. זה המולטימדיה. וואי, מה זה? מולטימדיה קצת שונה. אגב, המתן הזה בין המתנים הטובים שקניתי עד היום. אגב, מאלי אקספרס, וזה נורא מרשים. הנה המולטימדיה שלי. אוקיי, זה אפליקציה שנתקנתי, יש לי יוטיוב, יש לי פה טלוויזיה, הנה יוטיוב למשל, סתם, אני רוצה, נפתח בינתיים יוטיוב. וכמובן, עד שזה נפתח, יש לי מגן מסך פה וגם מגן מסך פה. למה קניתי את המגני מסך? מסיבה נורא פשוטה, כי יש הרבה פחות, משמעותית פחות טביעות אצבעות על המסך. כמובן יש את המסגרת היפה הזאת, גם את המסגרת הזאת אפשר להזמין בנפרד, כל הכישורים אני אשים. אוקיי, הנה בבקשה, יש לנו יוטיוב, שמנגן אני רוצה לראות את ארמין ון ביורן, לצערי אני לא אוכל להפעיל את המוזיקה, כי אסור להפעיל מוזיקה, זכויות יוצרים וכאלה. יחסמו עכשיו, כמובן היוטיוב וכל הדברים האלה קשורים למהירות האינטרנט, כמה האינטרנט שלנו טוב. כרגע אני נמצא במקום שהקליטה שם על הפנים, וכתוצאה מכך אני לא רואה דברים טובים, אני לא רואה איכות טובה, וגם המסך הירוק הזה אני בכוונה שמתי אותו, אני יודע איך לפתור. אוקיי, זה היוטיוב. יש לנו גם אפליקציה של טלוויזיה. כמובן. אגב, יש הרבה אפליקציות של טלוויזיה, אתם יכולים לראות, כמעט כל אפליקציה אני יכול לעשות לכם התקנה, רק אתם צריכים להביא את האפליקציה, שם וסיסמה, ערוצים ישראלים. בואו נראה כמה זה יעבוד טוב, אני לא יודע, דוגמה, ערוץ 11, סתם, נפתח. בואו נראה, זה עובד, הנה, בבקשה, עובד, הכל טוב, הכל סבבה, הכל מנגן. אני יוצא, ועכשיו יש פה שלל אפליקציות, האמת, יש לי פה הרבה. ואני כל פעם מוחק, ואני כל פעם מוסיף, ואני מוריד, יש פה כל מיני אפליקציות שימושיות. אז אם בא לכם התקנה ואתם לא יכולים להסתדר לבד, אתם יכולים לפנות אליי. לדגמים 460 פרו ו-350, וזה בעצם סיור הווירטואלי הקצר של מכונית ג'ילי גיאומטרי C שלי כעבור שנה.